כוסות קפה על הספה בבית לבושים, פיג'מה ישנה בוא נצא. את אומרת ונרדמת, אין לך כוח לעבור למיטה. מתלבש, את הבוסם שם באוטו, מתרגש, חבל שאת לא כאן, זה מה יש. אז כשאחזור הביתה אשקר לך, לא הפסדת שום דבר, שום דבר. רק עשן סיגריות, ריחות של אלכוהול, כמה חבר'ה מזייפים את השיר שאת אוהבת, בזמן שאת נמצאת מתחת לשמיכות, עמוק בתוך הראש שלי הוודקה מסתובבת. רק עשן סיגריות, ריחות של אלכוהול, כמה חבר'ה מזייפים את השיר שאת אוהבת, בזמן שאת נמצאת מתחת. ערב טוב רון. ערב טוב, ערב מצוין. איך היה בהישרדות? לא קל, אבל עברנו, ברוך השם. אנחנו אחרי כבר, זהו. מה אתה באת היום, לחפש פה בגדים לילדים, משהו? הבנתי שזה מידות, הבן שלי בן 9, עוד מעט 10, אבל אני לא יודע אם יש את המידות, אבל לא משנה. אני קודם כל באתי לפרגן, אני והאישה, לספיר, אשתו של ליאור, באמת שיהיה לה בהצלחה, מקום יפה, ובאנו לפרגן באהבה. לרגל הפתיחה אני מאחל להם באמת מכל הלב, באמת הם כמו משפחה בשבילי, שיהיה להם הצלחה, פרנסה טובה, שיצליחו, ובאמת שיהיה להם רק טוב, ומקווה מההשקה הזאת, איך אומרים, הקופה תתקתק, ואז ליאור יקנה לי מתנה ביום הולדת. ערב טוב, דידי הררי. ערב אור. ערב זך. מה, אתה באת היום לקנות בגדים לילדים, משהו? לנכד. יש לי נכד בן שנה וחודשיים, הבת שלי כבר מודדת שם בגדים, וכבר לקחנו לפני כן, יש פה דברים מדהימים. אתה מצאת כבר איזה מידות, משהו? ברור, מה זאת אומרת? דברים קלאס יש פה, זה יפה לאללה. ספיר דואגת לנו פה לאחלה עיצובים של בגדים וכאלה, מה יש לך לאחל להם לפתיחה, לליאור וספיר? אמן, שיהיו להם מספיק ילדים לקחת את כל הבגדים פה בחנות. אמן. תודה רבה דידי. יאללה, בכיף. ערב טוב לרון אלוף. ערב טוב לאתר חפלה. ויצאת אלוף בהישרדות. השתדלתי לצאת אלוף בהישרדות, נתתי את מה שיכלתי שם, וכן, זה מה שיצא בטלוויזיה. מה, אתה באת היום לחפש משהו לילדים, נכדים, נינים? האמת שכן, הילדים בדרך, אז אנחנו כבר באנו לחפש להם קולקציה. אני במקרה גם גר פה ברחוב, וליאור חבר מאוד קרוב שלי, הוא ואשתו ספיר, ובאנו לפרגן להם בפתיחה, חנות מדהימה, בא לי כבר שלי ילדים לקנות להם את כל הקולקציה. וואי, זה באמת נראה חלום לפי המותגים שיש פה והעיצובים של הבגדים והעיצוב של החנות בכלל. מה יש לך לאחל ספיר וליאור לרגל הפתיחה? וואו, אני מאחל להם קודם כל המון מזל טוב לרגל הפתיחה שלהם, בהצלחה, שהחנות תשגשג, שיצליחו, שיעשו פריחה ברחוב הזה, הגיע הזמן. ואני מאמין שזה מה שיקרה, כי ליאור וספיר הם זוג מדהים שיודעים לעשות את הדברים בצורה הטובה ביותר, וזה מה שיקרה. כן? תודה רבה רון, ובהצלחה. שיהיה שבוע טוב. ערב טוב רותם כהן. ערב מצוין. איך מרגיש? איך המרגש? איך אני קשור לילדים? קודם כל אני מרגיש מצוין. ביום רביעי יוצא לי שיר עם ליאור, דואט, אז אני מספר לכם, נראה לי שאתם הראשונים שיודעים. וזה מהמם, יש לי 2 אחיינים חדשים, אז אני בא להתחדש בכל האופנה הזאת שקורית כאן של ספיר. וואלה, אז אתה באת הנה לחפש להם ככה מכנס, חולצה? כבר קלטתי כמה דברים פה בסקציה הזאת של השחור לבן והסטייל, וכן, וגם שם. מה יש לך לאחל לליאור וספיר לפתיחה? קודם כל, הרבה סטייל כבר יש. אני מאחל אושר, נחת, בריאות ושגשוג ואהבה, שהמשיכו לאהוב אחד את השני. וזהו. יפה מאוד, תודה רבה. מה דידי, אני רואה שאתה מסתכל פה. אני מסתכל עליך, אני לא מבין אם אתה לא מתרגש לראיין את הזמר הכי טוב שראיתי. אתה לא רואה איך אני רועד? מה אתה? אני עומד בצד רועד ואתה עומד כאילו כלום לא קרה. זה רותם כהן, הלו. אני סיקרתי לו את ההשקה ברידינג, בט"ו באב. היה לך את הזכות. יום אחד שתיהם הנכדים שלך, תגיד להם, אני סיקרתי לו את ההשקה ברידינג,
של הדבר הגדול הזה. נתת כבר משהו לנכדים פה? ברור, הנה, עכשיו אני פה עסוק בקניות, תעזוב. טוב, אוקיי. אתה מפריע לו, נו. כן, אז זהו. ואתה מופיע בפורים. נכון, בקיבוץ יפעת בצפון, ואחר כך אני מופיע, אתה יודע איפה? אני לא יודע, איפשהו, תחפשו בפייסבוק שלי. תתעדכנו באתר, בפייסבוק, בעמוד שלו, הכל רשום שם, אני יודע. תודה רבה. ערב טוב. מה, אתה באת לחפש לילדים איזה משהו הערב פה בחנות? קודם כל באתי לכבד את ספיר ואת ליאור. ליאור אחלה בחור, אני הכרתי אותו עכשיו בתקופה האחרונה וגיליתי שהוא בן אדם מקסים ושהוא התקשר אליי לכבד אותו. אמרתי, אין בעיה, אני מגיע לכבד אותך, אני אוהב אותך ואני תמיד אוהב לכבד. איפה שקוראים לי לכבד, אני מגיע. אבל בלי קשר לילדים, משהו? מצאת פה? אני לא, נשמה, יש תלרת פה אשתי, היא בודקת את העניינים. אם הוא רואה משהו טוב, אנחנו לוקחים, אין לי בעיה. עכשיו יש לי כמה לירות לבזבז, אין בעיה. איך אתה מסכם את הישרדות? הגמר? מה אתה רוצה שאני אגיד? ניצחנו. עמדתי אולי חביב הקהל, אבל לקחת דאבל? לא חלמתי בחלומות הכי גדולים שלי שהדאבל כאילו יהיה. עמדתי אולי חביב הקהל או משהו, אבל לא, המיליון לא האמנתי, כי כל השבט וכל מי שהיה שם זה היה חברים של הצד השני, של השבט קויופה כביכול. ופתאום הכל התהפך. זה רק מראה שלפעמים חלומות מתגשמים, באמת. מה יש לך לאחל לספיר וליאור לרגל הפתיחה? הכי טוב שבעולם, שיצליחו קודם כל פרנסה טובה ובריאות. בריאות לפני הכל, פרנסה טובה, ושיצליחו בכל מה שהם עושים ובכל מה שהם נוגעים שיהיה זהב. מאחל להם את הכי טוב שבעולם, כמו שאני מאחל לכל בני ישראל. טוב, אז שיהיה לך ערב טוב ותמדוד בגדים לילדים. דרך אגב, גם לילדים זה מתאים לי. תודה. נכון. תודה. דודו, מה יש לך להגיד, קודם כל, מה יש לך לעשות בחנות לבגדים לילדים? אתה רומז לנו משהו? רומז? באתי לכבד את ליאור, ספיר המדהימים, כיף לי לראות בכלל, לא רק את ליאור משגשג ומצליח, גם את ספיר, ומאחל להם בהצלחה, וזו משפחה שקרובה לליבי וכיף גדול. ומה אתה מאחל להם בכללי לרגל פתיחת החנות? שיצליחו, שימשיכו לשגשג ביחד. אני מאחל לך שמהר מאוד אתה תצטרך לבוא לפה עם הילדים שלך, למדוד להם בגדים. זה איחול לבבי ויפה, מצדיע לך, בעזרת השם. שיהיה לך חג שמח. ערב טוב, ליאור! האמת שערב באמת טוב, מצוין אפילו. מה זה, תגיד לי? זו הפתיחה של החנות של אשתי, חנות שמשלבת בגדי נשים ובגדי ילדים. כיף גדול, זה הבייבי של אשתי. אז אני מבין שהילדים שלך מסודרים מבחינת אופנה. בהחלט. מאז שנפתחה החנות הם השתדרגו. הנה, אני רואה פה את טילטיל גם, שהוא מחפש בגדים לילדים שלו וכאלה. כן, בטח. כבוד שטילטיל פה, אגב. נכון. אתה יודע, טילטיל אני מעריץ אותו מהמסך. ונפגשנו פעמיים, והוא הגיע לכאן היום וזה כבוד, אני אוהב אותו מאוד. אני חושב שהוא בן אדם, הוא לא סתם זוכה הישרדות. הוא בן אדם ככה, מכל הלב וגובה העיניים, אמיתי, והאמת מנצחת. אני הבנתי שהכרתם כאילו לאחרונה, איך זה קרה? פגשתי אותו, כן, אצל אייל, וכן, איזה כיף שיש לי חבר חדש כזה. זה באמת נראה כיף, אחד כזה שיכול לבוא אליך, להרים אותך ולרוץ איתך. כן, אני על לך סטיגמה של מירים ורץ. זה התחביב החדש, התחלתי לעבוד בהובלות עכשיו. לא, עכשיו כל מי שמסיים אצלו את הנסיעה במונית, הוא מרים אותו הביתה. זה הדין החדש. תשר טוב. ליאור, שיהיה לך המון בהצלחה, והנה בדיוק אסף פה מגיע. אסף, מה יש לך לאחל לליאור ולספר לרגל פתיחת החנות? טפו טפו, חמסה, כן, ושכל הקנאים לא יחיו ויסבלו לאט לאט, וטפו טפו, חמסה, ובזה אמרתי הכל. שיהיה כיף לאשתי, הכי חשוב, באמת. נכון, ושיהיה לה כיף, ותשמע, חנות פצצה גם. אני שולח את אורלי שלי עם כרטיס, בטח יעשו לי הנחה גם מגניבה. סגרתי את זה עכשיו את הפינה, אבל אני לא לוקח חינם. סגור, אין הנחה, יש הכל חינם בשבילך. חס וחלילה. אתה המלך של החנות. אבל נראה לי פצצה, אחלה חנות. נכון? מה, אתה באת פה למדוד בגדים או לילדים? יש לי תינוק קטן בן 4 חודשים, מה? נראה לי סבבה, לא? קודם כל בריאות, שתצליח, יש לה פה קולקציה מדהימה, שנראה לי שבסוף הערב היא צריכה להזמין מחדש.
ושאני הולכת לקחת לה חצי מהחנות. ליאן. ברור. לא, למי עוד? אין לי עוד ילדים. ושתמשיך לפרוח ולהיות מהממת כמו שהיא, ואני חולה עליה. אז אני מבין שאתם מסדרות את יאן, אני יכול ללכת עכשיו לאייל להגיד לו, אתה מסודר. ליאן? יאן מסודר? יאן תמיד מסודר, והוא יהיה מסודר. טוב, אז אני לא אפריע לכם. תבחרי בגדים, אני סומך על הטעם שלך ועל הטעם של ספיר שתעזור לך, ועוד מעט נהיה עם ספיר. תודה רבה. תודה. ספיר, ערב טוב. ערב טוב. אז הבייבי של ליאור זה הבמה, והבייבי שלך נמצא כאן. נכון, זה הבייבי הרביעי. הבייבי הרביעי. ילדתי מחדש. מרגישה כאילו שהיא ילדה מחדש. אז קודם כל מזל טוב. תודה, תודה רבה. ותספרי לצופים פחות או יותר מה יש פה, איזה סטייל. אנחנו בעיקר מפרגנות למעצבות ישראליות מדהימות, כמו רימה רומנו ושושי ברבי, שזה פלסטיק ג'וס. יש לנו המון דברים מטריפים. ואנחנו גאות, זה כאילו ילדתי ילד רביעי. ממש ככה. איזה גילאים פחות או יותר הסחורה בחנות? בילדים זה הכל מגיל לידה עד גיל 8-9, ויש גם בגדי נשים, שזה... בכל הגילאים? ברור. את זה לא ידעתי. תסתכל. אני אביא לפה את האישה. אתה חייב. אז שיהיה לך בהמון מזל טוב, ונתראה בשמחות. תודה, תודה רבה. תודה שבאתם.